השופטים מוכנים, גם אנחנו. עמדי אנג'י מול דיימון סימפסון, קרב מעניין בין שני גבוהים. זיו על הכדור החוזר, מוציא אותו לקרופורד, קרופורד עד הסוף במתפרצת, הוא קרופורד השאיר את הפציעה מאחוריו. סימפסון שוב עוצר לג'אמפ, אנג'י יוצא מאוחר, וסימפסון זה לחם וחמאה בשבילו. נדע לזריקה פשוטה מתחת הסאומץ, יוצא קדימה עם קרופורד, אנד וואן, הוא קרופורד, שתי נקודות וגם עבירה. ג'ונס קדימה, סטיבן דניס מתכונן להיכנס, בינתיים ג'ונס, זיו עוצר אותו יפה, אדווין אולי לנקודות ראשונות, פוקואן אדווין. מחפש להיכנס למשחק, רוט עדיין ללא נקודות. תוציא את זה לאנג'י. רוט מקבל חזרה ורוט מעיף את זה לאנג'י לאלי, אופ! ואין דבר יותר קל כזה כשעומד לך רוט דוחף קדימה את הכדור. אנג'י מצטרף. סינגלטון הולך פנימה, נעימי עוצר אותו, עכשיו הכדור לקרופורד, עד אתה בא, דרו קרופורד, ולא בפעם הראשונה במשחק. ניסיון להכניס לסימפסון שנכשל, אין עבירה של טל דן, ויפתח זיו ילך עד הסוף, ומזל טוב ליפתח זיו. קמרון ג'ונס, נס ציונה כבר עשתה קאמבק אחד, האם יכולה לעשות זאת שוב? סקוורר, אסקה עם החסימה, סקוורר הולך נימה על סינגלטון, נקודות יפות, יחס כסברר. לקחת את סינגלטון לסל, מסתובב עליו, וקרם אשור מגיע, חוסם פעם אחת, אבל סימפסון שם נקודות, קרום ג'ונס, נס ציונה יכולה להוריד לחד ספרתי, קרפלס, לשלשה, נכנסת! 87-80, לא יוצא, חטיפת כדור של סטיבן דניס, יציאה למתפרצת, קרופורד לאנג'י! סוף הסיפור, עמדי אנג'י, דנק עוצמתי. חץ קדימה, מעביר את זה לג'ונס, מחזיר לטל דן, יש לה שעה שנכנסת עם הקרש, אבל המשחק הזה נגמר. בני הרצליה מנצחת, 95-92 את נס ציונה, אחרי בעלה קטנה בסיום, אבל בסופו של דבר היא מבטיחה את הניצחון. נס ציונה עם הפסד שני ברציפות, אחרי ההפסד להפועל ירושלים, הרצליה ממשיכה לנצח.